تجربة فريدة وخاصة للتعرف على بيئتك القريبة وجيرانك المحيطين بك، تمنحك فرصة عيش الحاضر ولمس العادات والاطلاع على التراث عن كثب. تجربة تعيشها فقط ضمن مشروع مميز لتعزيز السياحة وجذب الزوار للمدن والقرى العربية، مشروع ينفذه مركز رعاية المبادرات ماتي المثلث بغية تقوية التعايش والتقارب وسد الفجوة بين الشعبين. فتعالوا لعيش التجربة ورؤية الآخر. هذا برنامج بيكون فيه بات المثلث، اسمه بيوت ومصالح مفتوحة في منطقة المثلث، مش بس في باكا الغربية وبميسر وبجت وبزيمر وفي كل القرى العربية. والأسبوع القادم إن شاء الله في أم الفحم وبعدها في الطيبة وبالطيرة. من خلاله إحنا بنكسر الطوق والحواجز اللي الإعلام الإسرائيلي وبعض الناس اليهود ما بيعرفوا واقع الأسرة العربية، واقع المجتمع العربي، واقع المصالح العربية. فمن خلال هاي المشاريع احنا ندعو المجتمع الإسرائيلي، السيدات ورجال وشباب وفتيات، للقدوم لهذا المشروع، لزيارة المواقع والبيوت في الوسط العربي والرؤية من قرب لما يحصل في المجتمع العربي. بلد صغيرة وهي عمرها حوالي 120 سنة. سكانها كلهم عايشين زي الأخوة مع بعض، عايشين مع بعض كويس خالص، ومشاكل ما فيش الحمد لله رب العالمين، من فضل الله فيش فيها مشاكل. بدك تسأل كيف العلاقات بينك وبين الجيران اليهود وانت؟ طبعا بيننا وبين الكبوتس علاقة حسنة جدا، يعني مليحة كثير، فيش يعني ولا أي مشكلة مع الكبوتس. אני מאוד התרשמתי מהקשר, זאת אומרת, מהדדיות שהייתה בין מייצר ומצר. אני חושבת שזה היה מפעל מאוד יפה. אני באה מחיפה זה גם עיר דו-לאומית, יהודים וערבים יחד גרים בשלום וגרים יפה, וכשלמדתי באוניברסיטה ילמדו איתי תלמידים ערבים ואנחנו היינו יהודים, ובבתי ספר, כשעבדתי בבית ספר הפתוח באוניברסיטה היו גם תלמידים ערבים ולא הייתה שום בעיה. נורא חבל לי שיש הקצנה משני הצדדים בשנים האחרונות. بشوفوا الإخوة اليهود الجايين من تل أبيب ومن رحوبوت ومن حديرة ومن قديرة ومن كيساريا ومن حيفا، واقع المجتمع العربي بشكل غير يعني مباشر وبدون وسطاء وبدون وسائل إعلام غير دقيقة. بنشوفوا الواقع. هذا اللقاء وهاي الجولة رقم 13 اللي احنا بنكون فيها في الوسط العربي في المنطقة هاي، اللي من خلالها كل مرة بزورونا 50 ضيف وضيفة من شتى أنحاء البلاد ما بنعرفهمش قبل معرفة سابقة، بيجي ويفاجئوا لواقع المجتمع العربي في الداخل، كيف يعني يدار وكيف منظم من ناحية تجارية ومن ناحية استقبال من ناحية احترام على جميع الأصعدة الاقتصادية والاجتماعية والتربوية والثقافية. נשארו פה, אפשר להגיד בעברית קלה, 160,000 אנשים שמרביתם פלאחים, עיקרים חלשים. אז העילית התרבותית, המנהיגותית, העסקית, כלכלית, לא נשארו. ואנחנו היינו, אני אומר את זה ככה במושג חברתי, סוציאלי, אוסף של יישובים וכפרים שאפילו לא ידעו מה קרה, חלקם הגדול, זה אמיתי. ואיך אומרים, בבוא העת בערוב הימים, שנות ה-60, ה-70, אין לנו אנשי דת. לא, חסרים לנו הרבה אנשים, גם עסקים, גם מנהיגים, אבל אין לנו אנשי דת. ובאו אנשי הזרם הסופי, שהם מחוברים עוד בטרם קום המדינה עם אנשים כאן ביישוב, והייתה אפילו דרך הלוך חזור אליהם תחת אנשי
המשמר הגבול והצבא הירדני לזטה הלוך חזור ואפשרו להם ואמרו מקימים מסגד פה, אבל מתחת למסגד אנחנו מתכננים, מקימים מכללה אסלאמית שהחבר'ה לא ייסעו לא לחברון, לא לשכם ולא לקלקיליה ולא לעזה מכמה היבטים. עבור קרוב ל10 שנים בנו האנשים האלה, אז שר החינוך יצחק נבון, ביקשו לקבל הכרה, להפוך את זה למוסד אוניברסיטאי, למל"ג, המל"ג במשרד החינוך מכיר באוניברסיטה הזאת, שזאת מכללה, והפכו את השם שלה למכללת אקדמיית אל-קאסמי. עד לפני 5 שנים היו נכנסים לפה רק בלבוש מסורתי קשוח, לא זה לבוש מסורתי שאנחנו היום יכולים לראות כל מיני, לא רק לייטי, אלא אופנתי, זה גם לבוש, גם מסורתי, אבל גם אופנתי. ולאט לאט נותנים את החופש, כי הם רוצים גם להתיישר על פי דרישות המל"ג ומשרד החינוך והחברה בכלל, גם יש חלק לא מבוטל בתוך החברה שרוצה ללכת על פי רצונו בלבוש מסוים. אז גם הם התירו, אבל עשו את זה הכל בטעם ובהדרגתיות. אז תראו בנות שהולכות כמיטב האופנה הפריזאית, ותראו בנות שהולכות על פי מיטב האופנה הערבית המוסלמית וגם על המסורתית. אז יש כל מיני כאן כהנה וכהנה, זה מבחינת הלבוש. אבל גם המכללה עברה מלימודי שריעה וערבית, עברה עוד כמה מדרגות מעלה. היום יש מחשבים, חינוך מיוחד, חינוך רך, ערבית, עברית, אנגלית, מתמטיקה, מחשבים וכמה מקצועות, אבל כולם מקצועות בתואר ראשון למקצועות החינוך. דהיינו יוצאים מכאן מורים ומורות. אנחנו נמצאים במכללה הזאת וכבר הסברתי לכם קודם קצת רקע והראיתי לכם כמה מתקנים, אבל אם תסתכלו מעבר לחלון אנחנו רואים גם את הקיבוצים, גם את המושבים השכנים שלנו, אבל אנחנו רואים גם את כביש 6 שחלקכם אולי גם בדרכו, אבל כל מה שאנחנו רואים כאן מבנייה חדשה שנעשתה ב-20 שנים האחרונות, כל זה היה אדמות חקלאיות וקרקעות של תושבים שלא באו לידי ביטוי בבנייה, ועכשיו ב-20 שנים האחרונות גם נהיה עיבוי, מה שנקרא אורבני של בנייה מסיבית, כיוון שהיישוב הזה שהיה 2,469 אנשים ב-46 על פי מרשם האוכלוסין המנדטורי הבריטי, היום זה 22,000 תושבים. ההתרשמות שלי טובה מאוד, מפני שאני באה גם מתחום החינוך, אני הייתי מנהלת בית ספר, אז אני מסתכלת על זה גם מבט, הסתכלתי גם על המנה שלכם, מה אתם הייתם רוצים להגיע. אז זה מאוד מרשים. מה מאופיין, מה מעניין במכללה שהסתכלת? זה השילוב בין המכללה והחינוך וגם המסגד על יד דוד הנוער. אני מבינה את זה, אני מבינה שזה צמח מהמסגד, אבל עצם זה שנתתם למודרניות, לחדור לתוך החיים הדתיים, זה נראה לי מעניין, וגם מבחינה ארכיטקטונית של המרחב, של האור, של להכניס את העתיקות אפילו לתוך האודיטוריום, לא לתוך האודיטוריום, לתוך פה האולם הזה. ובאמת להכניס את המודרנה, שאודיטוריום גדול, עם כל האמצעים הטכנולוגיים, מסדרונות מרווחים, הקהל הסטודנטים מסתובב בחופשיות, אין הגבלות, זה מרשים. خطوات أولى ولكن خطوات ثابتة ومدروسة وناجحة، والدليل على ذلك إنه هاي الجولة رقم 13 اللي إحنا بنيجي فيها لمؤسسات ولمراكز منظمات ولا مجموعات غير منظمة ولا مجموعات عديدة مختلفة، والانطباع دائما بيبقى جيد وإيجابي ومحترم. אני חושבת ששני העמים האלה מחוברים עם עבר מאוד עמוק לארץ הזאת, ושניהם צריכים לחיות יחד, ושאף אחד לא יוותר בסופו של דבר. אבל האידיאולוגיות הקיצוניות שצומחות עכשיו לא נותנות לזה אפשרות, וזה חבל שהולכת להקצנה. זה שהמון שנים חיו כן יפה. تدريجيا على مدار السنين رايحين نكسر هذا الحاجز ونوجد هذا التقارب وهذا اللقاء وهذا التعارف وهذا العمل وهذا الاحترام المتبادل وهي العلاقات الطيبة.